הסתיימה חקירת השחיתות במפלגת בל"ד ומסתמן שיוגשו כתבי אישום בעבירות מרמה נגד כמה מחברי הכנסת שלהם. כתבנו לענייני משטרה, לירן לוי, אתה עם הפרטים. כן, אז לאחר חקירה של שנה וחצי במשטרה, החשדות העיקריים הם שכספים במיליוני שקלים שהתקבלו לכאורה כתרומות למפלגת בל"ד, כתרומות בישראל, התקבלו מכל מיני מקומות, גם מארץ, גם מחול, ולא ברור באיפה, בעצם מאיפה, איך נתיב הכסף הגיע, רישום כוזב במסמכי תאגיד, ושלושה מחברי הכנסת של בל"ד נמצאים כרגע על המוקד, והמשטרה העבירה כבר את סיכום מהחקירה לפרקליטות עם המלצה לעמידם לדין. אנחנו מדברים על חברת הכנסת חנין זועבי, ג'מאל זחאלקה, והאסיר בהווה, חבר הכנסת לשעבר באסל רטאס. כאמור, יש המלצה להעמדה לדין. בואו נראה מה החליטו בפרקליטות. נזכיר שאת מפלגת בל"ד הקיצונית, מי שהקים אותה זה עזמי בשארה, מי שבעצמו הוא אשם בריגול וסיוע לחיזבאללה וברח, נמצא כרגע בקטר. מפלגת בל"ד אומרים בתגובה לדברים שלא הגיע לידם כל מידע בעניין הזה, מדובר בשמועה לא מבוססת, ועל כן אין כל מקום לתגובה. כן, טוב, זו הזדמנות לדון במפלגת בל"ד, האם זו המנהיגות שערביי ישראל ראויים לה? טוב, תשמעי, קודם כל, המייסד של המפלגה הזו, הוא אותו עזמי בשארה, שעם הטלפון של הכנסת, היה קצין תיווח, כן, קטק, של החיזבאללה, ואמר להם לאן לכוון את הטילים, וברח מכאן. אותו עזמי בשארה שהודיע, ביושר רב, אגב, אינטלקטואל אמיתי, הודיע בכל הרעיונות, רבותיי, אין דבר כזה עם פלסטיני, זה מדהים, שווה לשמוע את הנאומים שלו, אני ערבי, חלק מהאומה הערבית הגדולה. בכל אופן, הרינונים, אני יכול לומר לכם, כחבר כנסת לשעבר, ולעתיד בעזרת השם, עם מפלגתי, מפלגת זהות, אני יכול לומר לכם שהרינונים סביב החבר'ה הנחמדים האלה שהוזכרו כאן, הם לא חדשים, הייתה תמיד תחושה שמתבשל שם כן. משהו מאוד, מאוד מסריח. מאוד מסריח, ואני יכול כן. רק להוסיף ולומר שגורם שמקורב ומעורה בפרטים של החקירה, אמר שעולה פה ריח של שחיתות חזקה מאוד, כאמור בהיקפים של מיליונים, מיליוני שקלים. דנה, זה סטארט-אפ כן. ענק, אני אגיד לך למה. כן. תראי, אני נגד החוק שאוסר על מי שמתנגד לקיום המדינה להיבחר, כי אני, להיבחר לכנסת, כי אני בעד דמוקרטיה מלאה. אבל יש חוק כזה בארץ. החוק הזה לא מיושם על ידי כל אלה שמדברים כל הזמן על שלטון החוק. בגץ, בפסיקה שלו לאשר אותם, מה שאני אגיד, אני עורך דין, אני מפחד לקבל השעיה, הפר את החוק. את מבינה? אז מה עושים במשטרה? לפחות לדפוק את חברי הכנסת. אני על סטארט-אפ. אני אגיד עוד משפט שהוא חצי גזילי. עבירות מסוימות והתנהלות מסוימת היא לא גנטית, היא מובנית בכל מיני חברות. ואני אומר לה שהחברה הערבית היא יותר מושחתת אפילו בחברה היהודית. אז אני פונה, לא, אבל זה משפט קיצוני. סליחה, מה זאת אומרת? סליחה, מדינות ערב יותר מושחתות, אני מצטער, אני אגיד את זה פה, כי בערוץ 20 מותר להגיד את זה, ואני בוודאי לא שונא ערבים. אז זה סטארט-אפ ענק של המשטרה. אוקיי.